אוקיי. היום 22 בנובמבר, זוהי הפגישה האינטראקטיבית מספר 127 של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. לפני שאנחנו מתחילים כל דבר, אני עוד לא הספקתי לשאול את בלה ולדבר עם בלה על משהו שקרה היום, שנראה לי דבר מאוד חיובי. בלה כתבה לי היום שפנו אליי מהרשות ליידיש וביקשו ממנה שהיא תכתוב להם ידיעה קצרה על מה שאנחנו עושים כאן זה כבר שנה וחצי. ואני כתבתי לבלה, יפה מאוד, הם זריזים כמו צהב. אחרי שאנחנו קיימים פעמיים בשבוע שנה וחצי, נזכרו עכשיו. וביקשתי מבלה לכתוב להם מה אנחנו עושים. אכן בלה כתבה, ואני מאוד הייתי מרוצה איך שהצגת אותנו. כן. והאם הם ענו לך? כן, כתבו לי תודה רבה, אפילו רק ראיתי את הכותרת, תודה רבה, אפילו לא הסתכלתי. כן, האם את הבנת מהפנייה של הרשות ליידיש שהם מתכוונים לתת את ההודעה שלך אצלם בדף שלהם? האם הם מתכוונים שאנשים ידעו שאנחנו קיימים? או שזה היה סתם שאלה מתוך סקרנות בלבד? תראה, אני אקריא לך את ההודעה. הנושא הוא Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. שלום בלה, אשמח באם תעבירי לי קטע קצר על המיזם הזה ביוטיוב, על מנת שנידע את ידידי הרשות. יפה. יפה. מי חתם על זה? יהודית סולל, היא המזכירה. היא המנכלית. מנכלית, כן, מנכלית. נהדר. זאת אומרת, עכשיו אני מבין שהם שמו לב שהרשות ליידיש שאחראית על הפצת לימוד יידיש ותרבות יידיש חושבים שכדאי להם להודיע שאנחנו קיימים. אמנם שנה וחצי באיחור, אבל לא נורא. אני רק מקווה שהם נותנים את הידיעה כמו שאת שלחת להם. כי יש להם היסטוריה, ואני אומר את זה כשזה מוקלט, יש להם היסטוריה שכאשר נותנים להם מודעה על איזה תופעה, הם עורכים את המודעה הפייצ'רת, כמו שבא להם, ואז מחמיצים מה שנותן המודעה רצה לדייק. אני מאוד מקווה שהם ניתנו את ההודעה כפי שאת כתבת אותה. אני רואה עכשיו, יחל, שהיא הוסיפה עוד בקשה, תוכלי לשלוח כתובת גנרית ליוטיוב, כשאני נכנסת על שיעור מופיע עם כתובת אחרת. אני לא יודעת למה הכוונה, אבל... אוקיי, בלה, אנחנו נדבר על זה... לחוד, אוקיי, בסדר. אחרי הפגישה, כי זה יעסיק אותנו כאן... בסדר. על חשבון שלנו. כמובן שאם הם מעוניינים שהקהל שלהם ידע ויגיע לזה, הם היו צריכים לשאול מן ההתחלה, כן? מהו הלינק, כן? אבל הם לא שאלו. אוקיי. אוקיי, אנחנו נדבר על זה. בסדר. וכולי. אנחנו מתחילים את הפגישה שלנו היום עם מה שאמרתי לפני שש. אני רוצה להתחיל היום בהסבר של המילה פרברנדן. ואחר כך אני אסביר למה. עכשיו, אני מבין שיאיר לא הגיע היום? לי הוא לא הודיע שום דבר, אבל יכול להיות שהוא עדיין עם הבן שלו. אנה מצטרפת עכשיו. אנה, יופי. אנה, שלום. רגע, הנה. אנה?
שלום, שלום. שלום. בסדר. עכשיו רציתי גם לשאול את נתנאל, שלמה גם לא הגיע, נכון? לא. אני לא רואה. כן. לא. כי הוא מתכוון, אבל הוא עדיין כנראה לא מרגיש מספיק חזק אחרי מה שעבר עליו מבחינה בריאותית. ובכן, אנחנו מתחילים היום בהסבר, בניסיון להסביר מה פירוש המילה פרברנגן. ולפני שש, אני שאלתי אם מישהו יודע מה זה, ונדמה לי שדניאל אמר משהו, אבל שכחתי. דניאל, אמרת משהו על פרברנגן? לא, אני רק הזכרתי שזו מילה שהרבניקים משתמשים בו באיזה אירוע שלהם, איזה... אוקיי. לדעתי זה לבלות, לא? כן, לבלות, משהו כזה. בלה, לאט לאט. אוקיי. מה שדניאל אומר עכשיו, זו התחלת העניין. זהו ללא ספק מונח שבא מחוגי חסידי חב"ד, אבל אני רוצה ללכת אחורה לאור מה שלמדנו במשך שנה וחצי, ומה שאמרנו לפני שהקלטנו. פרברנגן, אני אתן לכם לנסות להסביר עד איפה שאתם זוכרים. תיקחו את המילה כתולעת ותגידו לי ממה היא מורכבת. מי רוצה להתחיל? לנתנאל לא נשאל, כי הוא רק הצטרף אלינו לפני זמן, אבל אני כן יכול לשאול, יש לך מושג, נתנאל, ממה מורכבת המילה הארוכה הזאת? הרבה אני חושב שזה חלק אחד. מן הסתם הנון סופיתי גם, אבל אני לא יודע מה הולך באמצע, אז... אוקיי, אוקיי, בסדר, אנחנו לא נענה אותך, כן? אנחנו, נשאר לנו לשאול את אנה ואת בלה. אנה, מה זה פרברנגן אם אנחנו מנתחים את המילה על פי האלמנטים שלה, על פי החלקים שלה? יש לך מושג? אנה? כן, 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 אני פה, אני פה. אבל אני שאלתי מה זה פרברנגן, באמת. לא שמעתי, את מה? אני שכחתי. אוקיי, בסדר, את לא חייבת לזכור. באמת. בלה, את ההזדמנות האחרונה להציל את כבוד קבוצת ברנגן. כן. ברנגן is bring something, ברנגן? בלה? כן. לא, לא, רגע, תני לבלה לנסות לנתח את המילה. למה? אנה התחילה יפה. כן. תמשיכי את אנה. אוקיי, זה בעצם פועל עם פרפיקס, אבל זה פועל בלתי מתפרק, אי אפשר לפרק את זה ולקבל שתי משמעויות. מה פירוש הפועל ברנגן? אז ברנגן זה להביא. יפה. ארוט גברכט, ארוט מיר ברינגן, מיר ברינג, דו ברינגסט וכן הלאה. דו ברינגסט. עכשיו, פאר, כמו שאתה אוהב להגיד, פאר זה לעשות את זה בגדול, להרחיב את המשמעות של זה. לעשות פעולה בצורה מרחיקת לכת. מרחיקת לכת, כן. אז להביא בצורה מרחיקת לכת, גם כן, אני לא... תראה, אני מכירה את המילה הזאת, אני יודעת שזה לבלות. כן. אבל איך מלהביא בצורה מרחיקת לכת מגיעים ללבלות? יפה. וסכנשת. זאת אומרת, את שואלת, וי קומט די קאץ איבר וסר. גרכת. צד החתול עובר את הנהר ומגיע לצד השני. יו. אני לא מתיימר, אני עכשיו מסביר כיסוי ישבן, כמו שאומרים. אני לא מתיימר לדעת כפילולוג איך העסק נבנה מההתחלה. אבל אני כן מתיימר לתת הסבר משלי שיתחיל במה שקורה כשמצרפים
את הפרפיקס פר לפועל ברנגן, ובשלב אחר כך, איך זה הגיע לחב"ד, ואיזה משמעות זה קיבל בחב"ד, ומחב"ד, איך זה הגיע ליידיש, או בו בזמן, בתוך יידיש, אצל יהודים לא חבדים, המשמעות, ובחב"ד, ואיך זה מגיע משם לרב אבן ישראל עדין שטייזלץ, שעליו אני ארצה לדבר היום קצת, על אחד הספרים האחרונים שהוא, נדמה לי שזה הופיע אחרי מותו, ב-2020, אני לא זוכר מתי הוא בדיוק נפטר, אבל לא מזמן, ספר שנקרא התוודאות. התוודאות. שהוא מתרגם תרגום שבשבילו זה התרגום של הפרברנגן החבדי. בואו נתחיל מההתחלה. אמרנו, וגם אנה וגם בלה, אתם שמים לב שצריך סבלנות, כן? אני לא עושה קפיצת דרך, אני הולך לאט לאט. גם אנה וגם בלה דיברו על הפועל. ברנגן, להביא. וצירוף של הפרפיקס פר. בואו נראה מה קורה בשפת יידיש בכלל, כאשר אנחנו מוסיפים את הפרפיקס פר לפועל. מי יכול לתת דוגמה? סליחה, אפשר לשאול איך כותבים בדיוק? איך כותבים? פי רפה, זאת אומרת פי עם, עם סימן רפה מעליו, מין פתח על הפי, א' פתח, א' עם פתח, ריש, ב' ריש, עין, נון, גימל, עין, נון. עכשיו, נתנאל, אני יודע שאני מקשה עליך, כי הצטרפת לאחרונה ולא היית כשהתחלנו ללמוד את השפה, אבל כן הסתכלת בשני השורים הראשונים. אני, האם אתה יכול לתת דוגמה, וזה לא בחינה, זה רק אם, אם נמצא ב, ב, בידע הפסיבי שלך, האם אתה יכול לתת דוגמה עם, של פועל עם הפרפיקס פר, ביידיש? עם האות פא, אני חושב ש... לא עם האות, עם הפרפיקס. קידומת. פרפיקס זה קידומת. זה מילית, אומרים בעברית, שמצרפים לפועל, ואז הפועל מקבל משמעות קצת שונה. כמו גה? לא, גה זה, זה פרטיציפ זמן עבר, זה עושה, זה מסמן פועל בעבר. זה לא כמו גה, זה כמו... פר שמצרפים לפועל. תגיד איזה פועל שאתה רוצה ביידיש. פועל זה עשיית מעשה. אני לא מכיר. אוקיי, בסדר, לא, לא, אל תסבול, אנחנו לאט לאט נגיע לדברים האלה. אנה, תגידי פועל ביידיש שאת יודעת ותוסיפי. פר ברנגן? לא, פועל אחר עם פר. לא הבנתי. אוקיי. דניאל... לא הבנתי, אני לא הבנתי the question, אני לא הבנתי. עוד מעט תביני, עוד מעט תביני. דניאל, פועל ביידיש ותוסיף לו את הפרפיקס פר. קשה לי כי... לא ברור לי בדיוק מה המשמעות של הפרפיקס הזה דווקא, אז... נכון, זה מה שאנחנו מנסים לברר. אבל זה, אני לא שואל על הפרפיקס. אני אומר, פועל ביידיש כלשהו, ותוסיף פר ונראה... אם אני אומר פרגסן, האם זה מתאים או לא, אני לא יודע. יפה. אז פרגסן, לשכוח, נכון? כן.
אני מתקשה, פר, פר זה בהחלט אולי פרפיק, אבל אני לא יודע להגיד מה השורש של הפועל הזה, כן? אולי גיס? אולי, את יודעת, רגע. יכול להיות שבמקרה הזה, הפר היא לא פרפיקס, אני לא יודע. אולי לא, אולי כן, אבל הפועל הזה מקשה עלינו, תיקח פועל אחר. בלה צדקה, אולי זה קשור לגיס, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. מה עם פר גהן? איך? להיעלם. רגע, אני מדבר עם דניאל? לא, נתנאל. לא, לא, עכשיו התור של דניאל. תן פועל אחר. קודם הפועל. אתה לא חייב. אם זה לא קופץ מיד, אז אנחנו נעבור לבלה. תתני פועל כלשהו. פלן. פלן. יופי. את ממש... פל או פלן? להנחתה, מה קרה? פלן. פי א' למד נון סופית. כן. א' למד? רגע אחד. אי אפשר שכולנו נדבר. בלה נתנה פועל, עכשיו נעבוד על זה. פל, ליפול. אם אנחנו מוסיפים את הפרפיקס פר, ואנחנו אומרים פרפל, איך אומרים יהודים? איך בין גוון... אנ אורמן. אני הייתי אני, אי חוב גבולט קויפן דם מגדל אייפל. אובר פרפל, אני הייתי אני, רציתי לקנות את מגדל אייפל, אבל נקרא שאני הייתי אני, פרפל זה עבוד, אני כבר לא אוכל לקנות אותו. פל זה ליפול, פרפל, אם ככה, זה ליפול כל כך רחוק שאתה לא יכול לבצע מה שאתה רוצה. ביידיש כשאומרים פרפל, מתכוונים אולי מה שבעברית היינו אומרים אבוד, כן? אבוד, זה כבר לא יהיה. אולי לגלגל? לא לגלגל, אבל משהו שנופל, משהו שנופל הרחק, כן? כי הפר זה משהו שנעשה מרחיק, עשייה שמרחיקה את... אז גלגול זה אחד ההרחקות. טוב, פועל אחר בלה, בלי הפר. עכשיו אני ארים לך להנחתה. נשמע. קויפן, קויפן. קויפן. איזה יופי. לקנות. לקנות. עכשיו תסבירי מה שרצית להגיד. תוסיפי לזה פר קויפן. פר קויפן זה למכור. נכון. זה לא לקנות יותר, זה להפך, לעשות הפעולה ההפוכה. כן, אבל פר קויפן זאת אומרת שמישהו שקנה, ניחס את זה לעצמו, וקנה את זה לגמרי וזה כבר שלו. הפר גם כן אומר שהקנייה נעשתה בצורה כל כך מרחיקה לכת, שהיא כבר שייכת למי ששילם בשבילה. בסיכום, אפשר להביא המון דוגמאות. למשל, אני אביא דוגמה משלי, כדי שאחר כך כשנגיע לפרברנגל שנבין. תראו, ניקח את הפועל גיסן. מה זה גיסן ביידיש? מי יודע? לשפוך. לשפוך, כן? בניגוד לשיטן, שזה גם לשפוך בעברית, אבל בעברית, שיטן זה לשפוך דברים מוצקים. וגיסן זה לשפוך דברים נוזלים. אם לגיסן, לשפוך, אנחנו נוסיף את הפרפיקס פר, ואנחנו נגיד פרגיסן, בלה,
מה אנחנו אומרים, תתני משפט עם פרגיסן. תראה, אני הצעתי את זה קודם בתור אופציה לפרגס, אבל... לא, לא, לגיסן, ללשפוך. אני הולך על דוגמה קלה, כן. תתני משפט עם פרגיסן. איכו בפרגוסן דיגנס יויך טופ. טפ. איש, כן. עכשיו תסביר את זה לעברית, מה אמרת? שפכתי את כל סיר המרק. המרק התקלקל ושפכתי את כל המרק. את כל המרק, שפכת אותו נגיד על השולחן. זאת אומרת, פעולת השפיכה של המרק נעשתה בצורה כה מרחיקת לכת, שהמרק התפזר על אותו משטח שעליו הוא. זאת אומרת, אני מקווה שהדוגמאות שנתנו עד עכשיו, מראה עם אפר, שזוהי עשיית פעולה באופן מרחיק. רגע, מי מדבר? לא, בסדר, דניאל הסמיות, דיברו אצלו. אוקיי. אז ראינו מהדוגמאות שנתנו, שהפעולה נעשתה בצורה מרחיקת לכת, ותלוי בסוג הפעולה, מה התוצאה המרחיקת לכת. עכשיו... אגב, ההטייה שעשיתי, מגיס, פרגיסן, פרגוסן, שאני עושה את זה בזמן עבר, זה בסדר? נכון, בסדר גמור, כן? למשל, אם אנחנו כבר מדברים על גיסן, דימה מהות פרגוסן טררן, האמא בכתה, כן, נגיד שהבן שלה הלך לאיבוד, דימה מהות פרגוסן טררן, האמא שפכה דמעות מרוב צער, כן? הפר בכתה הרבה מאוד. עשיית פעולה בצורה מרחיקת לכת. עכשיו אנחנו חוזרים לפרברנגן. אמרנו שברנגן להביא. עכשיו, פרברנגן בתרגום לעברית, לא אצל חב"ד, אלא בכלל בשפת יידיש, איך שבלה אמרה, לבלות, נכון? בלה. כן. לבלות. מה אומרת המילה בעברית לבלות? זה בא מהשורש בלי. זאת אומרת, לשפשף אובייקט עד כדי כך שהוא מתמעט. כן? זאת אומרת שהתרגום לעברית נוגע בשדות סמנטיות קצת שונים מאשר המשמעות ביידיש. הרי ביידיש פרברנגן, ופה אני מדבר כמי ששמע את המילה הזאת מאז ילדותי, זאת אומרת אני כדובר יידיש מילדות, בשבילי המילה פרברנגן אין לה המשמעות שבעברית לבלות. שהרי לבלות בעברית יש מבלי עולם, בזבוז זמן, נכון? זה לא דווקא עניין חיובי. אבל ביידיש פרברנגן במובן לבלות חיובי ביותר. הוט פרברכט הגוטן טוג. הוא בילה יום טוב. פרברנגן זה לבלות עם הנאה בצורה חיובית, ביידיש. זה עדיין לא אומר ליהנות מהרמות הכי עליונות של רוחניות, אבל זה כן אומר פרברנגן, ליהנות מפעולה פשוטה של
להיות ביחד עם אנשים אחרים. פה אנחנו מתחילים להתקרב למשמעות החבדית. כי מה הפירוש בחסידות חבד של פרברנגן? לא שאני מומחה לחסידות חבד, אבל אני כן מומחה לספר שאני קורא של הרב עדין שטיינזלץ, שבספר שלו התוודאות, הוא מסביר הרבה מאוד מה פירוש הביטוי פרברנגן בהתוועדות של חסידים, ובמיוחד בחסידות חבד. ליהנות. מה אתה אומר? אני אומר שזה ליהנות מהחברה. זה צעד אחד קדימה בהסבר, זה עדיין לא כל המשמעות, אבל אתה צודק. זה ליהנות מלהיות ביחד, כן? קבוצה של אנשים בחסידות חב"ד, אבל זה לא הנאה של לעמוד בתור ביחד, אלא לשבת, וזה לפי הרב עדין שטיינזלץ, לשבת מסביב לשולחן, לשתות כוסית של יש, לאכול איזה עוגיה, ולדבר שיחת חולין במרכאות, לדבר בדברים שברומו של עולם, אבל בצורה חופשית ולא במסגרת של שיעור גמרא או שיעור תורה. הביסל רכילס, מה שאימא שלי הייתה אומרת. גם רכילס, אבל אני הייתי נזהר, רכילס מחיי חסידים בחב"ד. זה לא מספיק שאנחנו... מה זה רכילס? רכילות, אנה, רכילות, גוסיפ. גוסיפ. גוסט. לא, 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 גוסיפ. גוסיפ. G-O-S-I-P. יש, יש. סיפורי חולין, סיפורים על חיי יומיום, של מה שקורה בין חסידים, אבל לאו דווקא דברי תורה. שהרי גם שיחת חולין של תלמידי חכמים, או שיחת חולין של לומדי תורה, או שיחת חולין של יהודים שנוהגים להתפלל יומיום, יש לזה איזה פלייבור שזה לא לשון הרע. אבל עדיין אנחנו לא ממצים את המשמעות של הפרברנגן. אם פרברנגן זה התוועדות, כן? כן. התרגום, ספר של עדין שטיינזלץ, של הרב עדין שטיינזלץ, של פרברנגן, זה התוועדות. עכשיו תשימו לב, מה זה התוועדות? אנחנו מדברים על זה היום, כן? זה... לאט לאט. מה זה התוועדות? שאני קופץ קדימה, אני לא יודע. רגע, נתנאל, תן לי לדבר. מה זה התוועדות? אם אנחנו הולכים לספרות של המוסרניקים, ישיבות המוסר, איפה שביחד עם לימוד תורה למדו את תורת המוסר. זה חיים גרדה, זה חיי המוסרים, כן? נכון, גם חיים גרדה. אם אנחנו מדברים שם, כן, על השורש התוועדות, יש, וזה אני לוקח באמת מחיים גרדה, כאשר הוא מתאר איך לומדים בישיבות מוסר, אז הוא מדבר שם על מוסד שנקרא הוועד. הוועד, שזה קשור להתוועדות, הוועד זה התכנסות של בחורי הישיבה, כאשר בראשם
יושב ראש הוועד, זה המונח אצלם, בתנועת המוסר, יושב ראש הוועד, והם מדברים בענייני מוסר, וכל אחד מבחורי הישיבה לוקח על עצמו התחייבות של התנהגות מסוימת למשך שנה. זאת אומרת, ההתוועדות, ההתאספות הזאת עם ראש הוועד שמדבר איתם בענייני תנועת המוסר, המטרה היא שבחורי הישיבה לוקחים על עצמם אחריות של התנהגות מסוימת למשך שנה. זאת אומרת, ההתכנסות הזאת, הפרברנגן הזה, ההתוועדות הזאת, יש לה מטרה שהיא מעבר לגוסיפ, היא מעבר לשיחת חולין. אמנם יושבים ושותים יין שרף ואוכלים עוגיה, אבל מדברים בענייני יומיום ברמה קצת יותר גבוהה מאשר סתם רכילות. עכשיו נחזור למשמעות המילולית של המילה פרברנגן. וזה הפירוש שלי. כי אני לא, מה שאני עומד להגיד עכשיו, זה לא מצאתי בשום מקום, אבל כך אני מבין את המשמעות של פרברנגן אצל חב"ד, לאור מה שהרב שטיינזלץ מדבר בספרו התוועדות. המשמעות הראשונית, אם כן, של המילה פרברנגן, אחרי שניתחנו את הפרפיקס ואת השורש, זה ברנגן, להביא לאותה התוועדות, לאותו כינוס של אנשים ברוח טובה סביב לשולחן, כן? כל אחד מביא משהו. אבל זה לא רק ברנגן, זה פר ברנגן. כל אחד שמביא משהו גורם לחבורה ליהנות. השאלה, ליהנות ממה? על ידי כך שכל אחד בחבורה מביא משהו לפגישה, משהו שאולי איננו אצל האחרים, כל אחד מביא, תורם משהו, בזה הוא מרחיק לכת בהבאה שלו, שהיא תורמת לגיבוש של הקבוצה, של קהילה. הקבוצה זה כבר לא פגישה של יחידים נפרדים, אלא מתגבשת קבוצה, חבורה, קהילה, כמו בבית הכנסת, אם כי שונה, כאשר אנשים מתפללים ביחד, כל אחד אומנם מתפלל, ואני פה מדבר מהספר של שטיינזלץ, כל אחד אומנם מתפלל כיחיד, אבל התפילה במניין ביחד, היא מדליקה איזושהי אש, איזושהי התלהבות, או עשויה לעשות את זה, שהיא יותר מאשר התפילה הפרטית של כל אחד בנפרד. יש שאלות, תגובות? זאת אומרת, הפרברנגן זה לא תפלות בעברית, במובן העברי, אלא במובן של יידיש. כן, נתנאל, אמרת משהו? כן, זה לא מקרי שאנחנו מדברים על פרברנגן היום, כן. למה? כי יש חג חסידי, של חסידות חב"ד. כן. לא, למה זה לא מקרה שמדברים היום, אתה אומר?
כי יש היום חג של חסידות חב"ד. יש מה? לא הבנתי. חג. יונטף. הסיפור של הרבי. י' ת' בכסלו זה היה? בכסלו, כן. כן, אני אמנם יודע על זה, אבל... וזה נכון שהרב ידינשטיינזץ בספרו התוועדות מדבר על זה, כן? והיו אפילו שני שחרורים של הרבי הזקן, אז זה לא מקרה, זה אולי כן מקרה, אבל אתה צודק שזה קשור לחג שחסידי חב"ד חוגגים כל שנה. כן. עוד מישהו רוצה להגיד משהו לפני שאנחנו ממשיכים? כן. אני אעביר את מה שאמרנו עד עכשיו גם לפגישות האינטראקטיביות שלנו זה שנה וחצי. למעשה, גם הפגישות שלנו הם סוג, כן, להבדיל מחב"ד, כן, אני חס וחלילה לא מעמיד את זה באותה רמה, אבל זה סוג של התוועדות. 5-6 אנשים, כולנו יחד, נפגשים כדי לדבר על דבר שלישי, שזה לא אני ולא כל אחד מכם, אלא משהו שלישי, שזה לשון יידיש או ספרות יידיש. משהו שלא אתם ולא אני יצרנו, משהו שקיים. כמו שאני תמיד אומר, כבר 750 שנה, ואם תרצו כבר 1,000 שנה, כי יידיש הייתה שפה מדוברת לפני שהיא הייתה שפה כתובה, כן? כשפה כתובה מצאנו, ולא ניכנס לזה עכשיו, לפני 750 שנה, במחזור וורמס, איפה שיש משפט ביידיש, אבל דיברו, על פי כל הפילולוגים, כמה מאות שנים קודם. אנחנו עוסקים פה בתולדות תרבות יהודית, באגף אחד, שזה לשון ותרבות יידיש, ואנחנו נפגשים כדי ללמוד את התופעה ההיסטורית הזאת, שהיא עדיין למזלנו תופעה אקטואלית בימינו, כי יש עוד בארץ ובעולם גם אנשים שכותבים ספרות ביידיש וגם אנשים שמדברים, בניגוד למה שמי שהיה פעם ראש הממשלה אולמרט אמר. אתמול שמעתי מחברי שלמה לרמן. הזכרתי אותו פעם? לא זוכרת. בסדר, אז אני אגיד בקיצור. שלמה לרמן, לרמן. אוקיי. שלמה לרמן למד כמוני בסמינר למורים בקהילה היהודית בבונוס איירס, רק שהוא למד 3 שנים אחריי, והוא כיום אחד האנשים הבודדים בעולם, שאף על פי שמקצועו הוא מהנדס מים, אבל ההובי שלו זה לתרגם מספרות יידיש לעברית. והוא זה שתרגם את הנסיך הקטן של סנט אקזופרי מצרפתית ליידיש. לפני איזה 20 שנה. אבל הוא גם מתרגם כל מיני דברים מספרות יידיש לעברית. למשל, הזכרתי את זה, אבל אתם אולי לא זוכרים,
כאשר נכדתי נולדה לפני 3.5 חודשים, קיבלתי מתנה, לא ממנו, אבל קיבלתי מתנה, ספר שהוא הוציא לפני שנה. מהו הספר הזה? Die erste tausend, meine erste tausend Wörter auf Yiddish. מיל אלף מילותיי הראשונות שלי ביידיש עם תמונות. יש בעולם סדרה, אלף המילים הראשונות שלי בשביל תינוקות, עם תמונות, בכל מיני שפות. הוא לקח את הסדרה הזאת ותרגם אותה ליידיש. וכאשר קיבלתי את המתנה הזאת, אני חנכתי בחדרי זה את המדף הראשון של הספרייה של נכדתי, שכרגע הספר הראשון שלה זה אלף המילים הראשונות שלי ביידיש עם תמונות. שלמה לרמן הוא מקרה יחיד במינו. יש לו בבית אוסף של 300 תרגומים של שיר השירים בכל מיני שפות. וכיום, במה הוא עוסק? כהובי, הוא בפנסיה, אז יש לו זמן, הוא ביחד עם רותי זקוביץ', אני המלצתי עליה, נכנס עכשיו לתרגם רומן אבירים ביידיש מהמאה ה-16, שנכתב באיטליה על ידי אליהו בחור, גדול סופרי יידיש במאה ה-16 באיטליה, שהוא איבד ליידיש רומן אבירים למען השעשוע של קוראי יידיש בזמנו, והספר שאתם ודאי חלק מכם שמע, בו ובוך, רומן אבירים על אביר בשם בוובו דאנטונה, רומן הרפתקאות, 600 סטרופות. הוא התחיל לתרגם, שלמה, ושאל אותי אם אני יכול להמליץ על מישהו שמסוגל לעשות את זה בחרוזים. אמרתי לו, בטח, תפנה לרותי זקוביץ'. הוא פנה אליה, ושניהם מאושרים. רותי אומרת לי, וואלה, קיבלתי סמים, והיא אפילו בלילה יושבת ומשפרת את התרגום שלו, כי היידיש היא יידיש ישנה, מהמאה ה-16, ומעבירה את זה לעברית עם חרוזים. למה הזכרתי את שלמה לרמן? נסחפתי. מישהו יכול להחזיר אותי למוטב? בגלל הספר הזה של סנט-אקזופרי, שתרגם... השיח הקטן. לא, לפני. שם התחלנו, כן. שם התחלנו, אבל למה... כן, אני פשוט נסחפתי. טוב, אני אולי עוד אזכר. עכשיו, התוועדות של הרב שטיינזלץ. כמו שאני אומר לכם תמיד, אשתי שתחיה דואגת להשכלתי הספרותית. כי כמו שאני אומר, היא קוראת פי 10 יותר ממני. אני רק עוסק בדברים שהם טובים למחקרים שלי, להוראה. אז היא הלכה והזמינה בנתניה, בספרייה לעברית, דיסק עם הספר האחרון של הדין שטיינזלץ, התוועדות. אני ממליץ לכולכם, אם יש לכם זמן פנוי וסבלנות, לקרוא את הספר. זה לא ספר רגיל. הספר כולל
40 פגישות של הרב שטיינזלץ, כנראה לרוב עם אנשי חב"ד, בחורי ישיבה, או סתם יהודים, איפה שהוא כל פעם מדבר חופשי חופשי על מה שנראה לו כדבר יסודי שכל יהודי צריך לדעת ולחשוב עליו. אלה לא שיעורי תורה, אלה לא שיעורי גמרא, אלה שיחות חופשיות של תלמיד חכם שמשוחח עם בני אדם, לא משנה מה רמתם, אבל כולם יהודים, והוא מנסה להעביר אליהם מה שהוא חושב שחשוב לו לאדם לדעת במשך ימי חייו. תראו, זה לא מקרה, אני לא יודע את כל הפרטים, אבל האם ידעתם שכאשר הרבי מלובביץ' נפטר, התחילו לחשוב שלא יקרה, כמו שקרה עם רבי נחמן מברסלב, שלא הייתה, לא היה לו יורש. לחסידי ברסלב קוראים ביטוי תחסידים, החסידים המתים, אין להם, אחרי רבי נחמן מברסלב, אין להם רב. אז התחילו לחשוב מי יכול להיות הרבי מלובביץ' הבא, הרי היו כבר חמישה או שישה, ועלתה הקנדידטורה, המועמדות של הרב הדין שטיינזלץ. ועד כמה שאני יודע, הוא סרב. ידעתם על זה? נתנאל. נתנאל, אתה ידעת על זה? לא, אני לא יודע. לא, נתנאל, כן. לא, אני לא ידעתי. אוקיי. דניאל, אתה ידעת? לא. אנה, את ידעת על זה? שרצו ששטיינזלץ יהיה הרב יפה? שטיינזלץ, אני, יש לספר לשטיינזלץ, אבל אני לא יודע מה זה. אוקיי. בלה? לא, אני לא ידעתי. אני ממש מופתע, כן? אבל זה מזכיר לי, מזכיר לי שרצו שהציעו לאיינשטיין להיות נשיא המדינה. נכון. והוא סירב. נכון, למה הוא סירב אני לא זוכר, אבל זה נכון. לשמור על שפיותו, משהו כזה. אוקיי. למה? כי הוא חשב להיות נשיא מדינת ישראל, זה התאבדות. משהו כזה, משגס. אוקיי. אתם יודעים, אם אנחנו מדברים כבר על זה, כאשר חיפשו ראש החוג ליידיש באוניברסיטה העברית, בראשית שנות ה-50, הציעו למקס ויינרייך, כן? דוב סדן, שאחר כך היה ראש החוג הראשון, הוא הציע את מקס ויינרייך, ומה הייתה התשובה של ויינרייך? נו? אתם רוצים, כי ככה סדן הציע, שאני אקח את איבו בניו יורק, אלה לארץ ישראל, ויהיה ראש החוג ליידיש באוניברסיטה העברית, ומה יקרה עם יהודי ניו יורק וארצות הברית? הם יישארו בלעדיי ובלי איבו ובלי יידיש, והוא שרף. יש על זה מכתבים. הציעו גם למרדכי שטריגלר, הסופר מרדכי שטריגלר, שפעם סיפרתי לכם שיכול היה להיות דוד שלי, אבל דודתי הטיפשה סתכלה את העניין. הציעו לו להיות ראש החוג ליידיש באוניברסיטה העברית, והוא סרב. היו כל מיני החמצות. אז על איזה החמצה אני דיברתי עכשיו? היסודית? כן.
עדין שטיינזלץ, ראש חסידות... כן, אז הוא סרב. למה הוא סרב ולמה הציעו לו? נתחיל הפוך. למה הציעו לו ולמה הוא סרב? תראו, מהמעט שאני יודע על, על כתבי עדין שטיינזלץ, אמנם קראתי לא מעט שלו, אבל אני יודע מעט, בגלל שהוא כתב המון על כל מיני תחומים במדעי היהדות, ואינני יכול להגיד שאני סטודנט של כתביו, אבל הם תמיד עניינו אותי. יש לו כתבים על חסידות. יש לו ספר על שישה סיפורי חיים נחמן ברסלב, שקראתי כמעט את כולו. פירוש של סיפורי חיים נחמן מברסלב. מאוד מעניין. בהתוועדות בספר הזה, שכנראה אותם 40 פגישות שמתומצתות כאן, שעליהם כתוב כאן, כנראה היו רובם בפני חסידים, על חסידות. אין ספק שהרב עדין שטיינזלץ לא רק ידע גמרא ועשה מה שעשה עם 42 הכרכים של הגמרא, כן? הוא ידע מה זה חסידות. והוא בעצמו, כשאני קורא את הספר שלו, התוועדות, אני באמצע, מדבר כמו רבי חסידי. ואני מנסה להבין מה שהוא כותב, יותר נהנה משאני מבין, אבל נהנה מאוד מכיוון ש... עדין שטיינזלץ, או כמו שהרבי מלובביץ' יעץ לו והוא קיבל את זה, שמו המלא זה אבן ישראל שטיינזלץ, הוא בספר הזה נוגע בשיחה חופשית בכל עיקרי הזהות היהודית ועיקרי היהדות, ויש דברים שאני מבין ואני מזדהה איתם, יש דברים שאני אולי מבין אבל אין לי הבנה מלאה מה זה אומר לי. אין לי ספק שהספר הזה התוודות, לכל אחד שיקרא את זה, יגיד משהו אחר. אבל אין לי גם ספק שמשהו ממה שנאמר שם ידבר אל כל אחד שיקרא את זה. ולא חסר שם הומור. כן? אני היום לפני שנפגשנו רציתי להשמיע לכם, כמו שעשיתי בפעם שעברה עם משהו אחר, זה נמצא על הוויקטור שלי, להשמיע לכם קטע שתרגישו את הסגנון, אבל האמת שקשה להמחיש על ידי קטע קטן. אגב, ההמלצות שלך, יחיאל, מסוכנות. למה? אני לקחתי אתמול בספרייה את תיקון אחר חצות, כן. ואני לא יכולה לעזוב אותו. יופי, אז לא שהן מסוכנות, אלא שאלה המלצות ש... איך היינו אומר, תורמות משהו למי שנתפס בהן. למה את לא יכולה לעזוב את זה? זה מעניין אותי.
כי... רגע, רגע, אולי תגידי שתי מילים למי שלא יודע על מה אנחנו מדברים. ספר של יניב איצקוביץ', בחור צעיר יחסית, ב... 46. כן. כותב על איזשהו מסע במזרח אירופה, מסע משפחתי. אני בעצם עוד רק בשלב שהאחות פני ככה מתחילה לבחוש בעניינים, אני עוד לא מעבר לזה. אבל מה שאתה סיפרת, אני יודעת שזה מסע במחוזות מזרח אירופה. זה כתוב בצורה שמאוד קל לקרוא, מאוד מאוד, קולח. כן. יש שם משלום, כאילו מבחינה סגנונית, יש שם את ההומור של שלום עליכם, והסיפוריות של יהוד למד פרץ, והסרקזם של, למוכר ספרים. של מנדל למוכר ספרים, שהוא מתאר, נזכרתי בדקדום לקליין אמן שלך. תומס למוכר ספרים. כן, כן, ממש אפשר לזהות שם, זה כמובן צריך לדעת קצת, אבל... ובאמת מאוד משעשע. כן. אוי, מישהו מנסה להתקשר אליי, אני... אז קודם כל אני שמח לשמוע... כן, אני רק... כן, אז אני שמח לשמוע שההמלצות שלי תופסות כמו חיסונים, אבל עכשיו מה שרציתי להגיד לגבי התוועדות, שאני באמת ממליץ על הספר, הוא לא קל לקריאה, ואולי הוא כן קל לקריאה, אבל צריך סבלנות. יש קטעים שאליי מדברים יותר, יש קטעים שמדברים פחות, אבל זה דוגמה קלאסית של שיחת רבי חסידי עם שומעיו. אבל זה גם שיחה קלאסית על עקרונות היהדות. במה אנחנו יהודים, ולמה רצוי שנחשוב על החשיבות של להיות יהודים. מצאתי בספר הזה, אולי אני אתן כמה דוגמאות קטנות, כמה דברים שדיברו אליי, כי אני בעצמי משתמש במושגים האלה כשאני כותב או מדבר, ושמחתי לראות שעדין שטיינזלץ חושב אותו דבר, מדבר אותו דבר, ומבחינה זאת לקבל אישור מתלמיד חכם כזה, זה מרענן. ולמה אני קורא לו תלמיד חכם? אני לא יודע אם אתם חשבתם על זה. אני גם לא יודע, אני יודע שנתנאל מכיר את הגמרא, את הכרכים של הגמרא של עדין שטיינזלץ, תרגם לעברית כדי שזה יהיה נגיש לכל אחד, עם פירושים. אבל זה לא רק זה. בזמנו, כשאני עליתי לארץ לפני 61 שנים, הדבר הראשון שמצאתי בבית של דודה שלי, בראשית שנות ה-60, ב-1960, היו ניסיונות ראשונים של עדין שטיינזלץ להתחיל להוציא את הגמרא, הרי היא כתובה ארמית, בתרגום לעברית, עם פירושים, אבל עדיין לא כרכים שלמים, אז הוא התחיל להוציא חוברות, כן, של מסכתות בודדות, וכש
מצאתי את זה בספרייה של הדודה שלי, בשבילי זה היה כאילו פתחו לי מקום סגור. כי אמנם כשלמדתי יהדות ולמדתי, למדנו קצת גמרא, אבל ברגע שיכולתי לראות את התרגום לעברית של הארמית, כן? כאילו נפתח שער שקודם היה קצת נעול. אחר כך, לפני כמה שנים, לא זוכר, אולי זה היה לפני איזה 6 שנים, כאשר שטייזלץ גמר את המפעל שלו, של תרגום ופירוש הגמרא, 42 כרכים, אז אני עד היום חולם, כמו שאמרתי לנתנאל, לקנות את הכרכים האלה, אבל בשביל זה צריך לבנות רהיט ולמצוא מקום בבית. כי על ידי מה שהוא עשה, כיום כל יהודי שיודע עברית, יש לו נגישות לגמרא. דבר שקודם לא היה. באפשר. זוהי מהפכה שעוד תיזכר לדעתי במאות השנים הבאות. ובמשך השנים, אני הסתכלתי על שטיינזלץ כרש"י החדש, ואמרתי בליבי שבעשרות השנים הבאות ובמאות השנים הבאות, לדעתי, הוא יחשב כרש"י החדש לדורות, בגלל מה שהוא עשה, שהוא פתח את הגמרא לכל דכפין, כמו שאומרים. ושמחתי לראות בספר של שטיינזלץ התוועדות, שהוא חושב אותו דבר. זה כאפים. סליחה? דניאל, מה אתה אומר? סליחה, נתניאל, מה אתה אומר? זה לא הייתי אני, אולי זבלה? יכול להיות? יכול להיות שהיה לי עלה כאן איזה משהו. אוקיי. טוב. אני לא יודע אם אתם אי פעם חשבתם על זה, איזו מהפכה ענקית זה המפעל של שטיינזלץ בגמרא, אבל זה לא המפעל היחיד. בתוך הספר הזה, התוועדות, ראיתי עוד כמה דברים שנתנו לי אישור על איך שאני מבין מה זה יהדות, ואפילו מה זה הקדוש ברוך הוא. כשהיינו קטנים בבית הכנסת בבונוס איירס, קטנים אני מתכוון 8, 9, 10, היינו מתווכחים האם אלוהים קיים או לא. כיום אני לא רואה שהדיון הזה חי. יהודים כיפה לדעתי תתפוס אותו ברחוב ותגיד לו מה זה אלוהים? לא יודע אם הוא ידע להגיד לכם. הוא רק יודע, כן, צריך להתפלל 3 פעמים, מצוות כאלה, מצוות כאלה. אצל שטיינזלץ, יש דיונים שלמים בהתוועדות, כאילו בשיחת חולין. ומה שהרשים אותי, שהוא, אני לא אגיד שהוא הגיע למסקנה, אלא שאני הגעתי למסקנה, לדבר על אלוהים כמו שהוא מדבר. הוא קורא לו אינסוף.
טוב, אפשר להקדיש שעות להסביר למה, איך אני מבין ששטיינזלץ קורא, שהוא מדבר על אלוהים וקורא לו אינסוף. ומה זה אינסוף? סליחה? מה זה אינסוף? אוקיי, שאלה טובה. אל תשכחו, אני מתחיל לענות לכם. לא שאני יודע, אבל אני עונה לך ממה שאני חושב שאני יודע. אל תשכחו דבר שאולי אתם לא יודעים, אולי כן. עדין שטיינזלץ למד מתמטיקה באוניברסיטה העברית, והוא הגיע אפילו לימי מתמטיקה ועוד מדעים. ככה שבשבילו המונח אינסוף, זהו ללא ספק גם מהתחום של מתמטיקה שהוא למד. ובספר התוודעות יש לו כמה וכמה וכמה דוגמאות ממדעי הטבע ומתחום המתמטיקה. אצל שטיינזלץ מחשבה תיאולוגית ומדע תיאורטי כמו מתמטיקה אינם תחומים נפרדים. כך אני מבין. עכשיו, מה זה אינסוף? על פי מה שקראתי בספר הזה, התוודות. אני אגיד את זה, מה שאני זוכר שקראתי, אבל בקיצור רב, כי זוהי סוגיה סבוכה, אבל לא קשה לתאר לאן זה הולך. כאשר שואלים אדם אם הוא מאמין בקיומו של אלוהים, יש פה שתי שאלות. מה זה מאמין? ומה פירוש המילה אלוהים? בספר של שטיינזלץ התוועדות, יותר מפעם אחת הוא נכנס לדיון של שורש המילה אמונה, אמת ואימון. והוא טוען, חזקה עליו שהוא יודע יותר עברית מכולנו ביחד, הוא טוען שאמונה, אמת ואימון זה אותו שורש. עכשיו, הוא אומר דברים שאני תמיד גם כותב עליהם וגם אומר אותם, שאם אפשר לדבר על אלוהים כאין סוף, אז השם הזה הוא מחוץ לתחום ההשגה האנושית, כי בני אדם הם סופיים, כפי שאנחנו יודעים, ולא ייתכן מבחינה לוגית ואפילו רגשית, כל בחינה, שאדם סופי יהיה לו יכולת להשיג מה זה אינסוף. ובספר שלו הוא אומר משפט שוודאי לקוח מהקבלה, שהוא אומר שבין האדם הסופי לבין האינסוף, התחום האלוהי, יש תחום, יש חלל שאי אפשר, האדם הסופי לא יכול להתגבר עליו. אלה שני תחומים, הסופיות ואינסופיות, שביניהם אין מעבר.
אז אומר שטיינזלץ, אם ככה, כאשר יהודי מתפלל, יש לו המון דיבורים על יהודי שמתפלל, ומחשבות זרות נכנסות, או שהוא מתפלל בצורה אוטומטית, הוא מדבר והוא לא חושב על המילים שהוא אומר. בשביל שטיינזלץ, תפילה אמיתית, כפי שהוא כותב, זה דיאלוג עם אלוהים. אבל יש לו סיפור שביתו בת השנתיים וחצי, יום אחד ראתה אותו עומד ומתפלל. והיא רצתה לבקש ממנו משהו. היא התחילה למשוך אותו בשרוול, אבל הוא היה באמצע תפילה, אז הוא לא ענה לה. כשהוא גמר להתפלל, כך הוא מספר. הוא הסביר לילדה, כן, שהוא לא יכול היה לענות לה, כי הוא שוחח עם אלוהים. ואז הילדה שאלה אותו, ומה אלוהים אמר לך? ואז שטיינזלץ אומר, השאלה הזאת של ביתי מטרידה אותי עד היום. האם אלוהים אמר לי משהו? כן? ואז הוא אומר, אני כיהודי יכול לדבר עם אלוהים, אבל אני לא יכול להשיג אותו. אבל אלוהים יכול לרדת אליי. וברגע שקראתי את זה, וברגע כשהתחלנו לדבר על התוועדות, שכמה יהודים שיושבים ביחד, וזייפה ברנגן, והם נהנים משיחת חולין חיובית. וברגע והוא מדבר על זה הרבה, מה זה המניין בבית הכנסת? מה קורה באותה קהילה שמתפללת ביחד? כן? שיש איזה התעלות של כל יחיד לדרגה תוך כדי הביחד, שאי אפשר להשיג את זה כשאתה לבד. אז כשהוא דיבר על זה ועל מהות התפילה, התחלתי אולי להבין שמה שאני אומר תמיד, שבשבילי, כן, הקדוש ברוך הוא, שאליו אני לא יכול להגיע, ואותו אני לא יכול להבין ולהשיג, אבל הוא כן יכול לשכון בתוכי, על פי המילים שלי, כאותו שכנוע שיש משהו אבסולוטי שלא סובל פשרות. שהדבר הוא ככה ואין שום אפשרות להתפשר. זה המקסימום שאני יכול כיחיד שיינטוך להבין בקשר למהי המשמעות של אלוהים. ועדין שטיינזלץ עוזר לנו בספר הזה להבין משהו בכיוון הזה. טוב. יש לנו עוד 9 דקות, רק ל... רק 9 דקות? כן. טוב, אז האם יש לכל מה שניסינו לעשות היום עם הפר ברנגן, תגובות, שאלות, קומנטרים? דניאל, מה אתה אומר? אני עושה סיבוב. אני אומר שזה כל ה... התרגלתי לשיעורים, הגעתי היום, אז... מאוד
להתרשם בזה שאם אתה מתחיל באיזשהו מילה וכל השיעור מסביב למילה, זה משהו מאוד מאוד לעומק ומעניין. זה שאתה אומר שזה מעניין, אתה מרים לי להנחתה, כמו שאנחנו אומרים. אני מסכים איתך שכאשר אפשר לצאת ממילה אחת ומשמעותה, ולהגיע לדברים הכי חשובים שלנו כיהודים, זה מעניין וחשוב, אבל לא כל פעם דבר כזה אפשרי. אני חושב שזוהי שאיפה שלי תמיד, לעשות דברים כאלה, לא תמיד, אבל לפעמים לעשות דברים כאלה בגלל סיבה אחת בלבד. כי אני חושב שבתורת הקבלה, שאותה אני לא מכיר, אבל שהיא מעוררת אצלי עניין רב. אתם יודעים, לפני 25 שנה, בשבוע הספר בירושלים, הלכתי וקניתי 26 כרכים של הרב אשלג, שזה פירוש ספר הזוהר. 26 כרכים שסחפתי אליי הביתה, והם אומרים בספרייתי, ניסיתי והתחלתי לקרוא, וזה מאוד מעניין, אבל אני צריך עוד חיים שלמים כדי להתעסק בזה. אבל מה הקבלה לפי מה שאני מבין אומרת? שהכל קשור בכל, רק שצריך למצוא את החוליות שמקשרות חוליה עם חוליה, כדי להבין את כל השרשרת הארוכה. וזה מה שלפעמים מנסים לעשות כשיוצאים ממילה אחת, ומנסים להגיע למה היא מובילה בתוך התרבות שלנו היהודית. אני אסיים רק בדבר אחד שמצאתי אצל שטיינזץ בספר התוועדות. אחד הדברים שאני, איך הייתי אומר, גאה ושמח תמיד לדבר על זה, מהו ההבדל בין יהדות לנצרות? אל תשכחו שאני נולדתי בארץ קתולית, בארגנטינה, ואל תשכחו, אני פעם דיברתי על זה, אבל אתם לא חייבים לזכור, הארגנטינאים שקיבלו את היהודים בסוף המאה ה-19 בידיים פתוחות, כאשר יהודים התחילו להגר לארגנטינה בשנות ה-90, באמצע המאה ה-19 כבר הגיעו ספרדים לארגנטינה, אז זה סיפור אחר. אבל יהודים אשכנזים בסוף, בראשית שנות ה-90 במאה שעברה התחילו להגיע לארגנטינה, בעזרת הברון הירש, כקולוניזטורים, כעובדי חקלאות בפרובינציות הארגנטינאיות, והארגנטינאים היו נורא שמחים שפה באים אנשים, כן, לאבד את האדמה, מה שהיה חסר להם, עובדים כאלה. ועד היום, הקתולים האלה, הארגנטינאים, לא מבינים למה אם הם נתנו ליהודים כניסה חופשית לארגנטינה, הם לא התבוללו וממשיכים להתעקש להישאר יהודים. שזה מעיד על כך שהקתולים האלה, הנוצרים, לא מבינים מה זה יהדות. ומה זה יהדות לפי הבנתי, שזה למעשה מה שעדין שטיינזלץ בהתוועדות מדבר כל הזמן,
אפילו בלי להגיד את זה, אני תמיד אומר, וכשאני אומר את זה בחוגי משפחתי המורחבת, אני לא בטוח שהם בכלל מבינים למה, על מה אני מדבר. ההבדל, אני אומר, וגם שטיינזלץ אומר את זה, ואני שמח לשמוע שמה שאני אומר הוא מאשר. האמונה הנוצרית הקתולית בונה את קתוליותה ואת דתה ואת אמונתה על אמונה שבלב. מספיק שאדם מאמין בתוך תוכו שישו בא להציל את העולם, וזה, כן, הוא צריך לאכול איזה, לא יודע, ממה עשוי הדבר ששמים להם על הלשון, והוא נוצרי. מה עושה יהודי? רק אם הוא מקיים מצוות, זוהי יהדותו. זאת אומרת, ההבדל הוא בין אמונה שבלב שלא מחייבת את הנוצרי לשום דבר קונקרטי שיסמל את הברית בינו לבין אמונתו באלוהים, לעומת היהודי שיש לו תרי"ג מצוות, מקיים יותר, מקיים פחות, אבל המעשה הוא הקובע את מחויבותו כיהודי. אפשר אולי להגיד שהכל מתחיל מהדיבור דווקא. תפרט, מה פירוש הכל מתחיל מהדיבור? התורה לא מתחילה בזה שצריך לקיים מצוות, אלא זה, קודם כל זה טקסט, זה דיבור, ואחר כך זה מתגלה לכל מיני דברים, אבל נדמה לי שזה יותר, וזה הולך יותר בכיוון הזה, שמה שרציתי להגיד בהתחלה, שהשיעור שלך היום, אתה מתחיל בזה שהוא מילה וגלגל לכל הכיוונים. אוקיי, מה שאני מגיב למה שאתה אומר, שטיינזלץ לא יסכים איתך. הוא יגיד, אם אני מבין אותו, הוא יגיד שהדיבור, כן, כשהוא יושב בהתוועדות הזאת, בפרברנגן וכולי, הוא רק ניסיון להסביר מה חשיבות המעשה. בלי המעשה, לדיבור אין כוח. זה מה שהוא יגיד. ואני קצת מסכים איתו אם זה מה שהוא יגיד. תראו, כוונות בלי מעשים, בספר הזה התוועדות, לא מחזיקות מים, כמו שאומרים. אבל רציתי להדיר שדיבור זה מעשה באיזשהו מקום. שטיינזלץ לא יסכים איתך אם אני מבין אותו. הוא יגיד שדיבור, כן? דיבור של בן אדם. לא. הוא רק שטר שאם אתה לא מרים אותו על ידי מעשה, והוא אומר את זה. לא עשית. התכוונתי דיבור של השם, לא של בן אדם. תפילה היא דיבור, אני חושבת שאני מבינה את דניאל. תפילה היא דיבור, מעשה. את שואלת את דניאל. אני מנסה לפרש את דניאל. גם תפילה היא סוג של דיבור, לא? נכון, אבל גם אומרים שהעולם נברא בדרך הדיבור. ויומר אלוהים, נכון? נכון. ויומר אלוהים ויהי אור. אז זה משהו קונקרטי, זה לא דיבור במובן הזה. כמו שאתה אמרת. מי מדבר, דניאל? אני לא... אמרת, רגע אחד. זהו דיבור, אבל זה לא דיבור של בן אדם. כמו שאמרת. לא, נכון. המקור היא אלוקים. אני עכשיו מדבר כל הזמן מה שטיינזלץ
חושב שעושה יהודי ליהודי, לא הדיבור. כן? לזה אני מתכוון. אוקיי, כמה נשאר? לא נשאר. לא נשאר. עוד שתי דקות. שהיום הייתה דיגרסיה מאוד רחוקה ממה שאנחנו קוראים, אנחנו חייבים לחזור למאמר של... ביום חמישי תהיה מוניק דהן? נכון, הוא טוב שהזכרת לי, אני חושב שהיא תהיה, ואני אדבר איתה היום בערב, ואני חושב שהיא תהיה, כי ככה קבענו איתה, שדחינו, תהיה מוניק דהן, ומי שמצטרף אלינו, כן, יצטרך קצת סבלנות להבין למה באה מוניק דהן. אני אגיד רק מילה בזה נסיים. מוניק דהן פרסמה לפני שבועיים ספר הפסידונים קצטניק והאחר, על יחיאל פיינר, שכתב וחתם כקצטניק על מה שהוא חי וראה בשואה. קצטניק, אני לא יודע, דניאל, אם בצרפת יודעים מי זה קצטניק, מה אתה אומר? לא יודע מה שידוע לי, אבל... אוקיי, אז תודה על ההקשבה, על ההשתתפות, ואנחנו... נתנה להפסקת הקלטה. אם מוניק דהן, אני מקווה. לא הבנתי, יום חמישים. יום